אני שיר טרנטו, עכשיו אני כבר שיר בנון כי התחתנתי. אני בת 35, נולדתי וגדלתי בקיבוץ נחל עוז. אני עדיין שם, זה המקום שאני הכי אוהבת, אני לא רואה את עצמי גרה במקום אחר. אבל זה שאני לא רואה את עצמי זה לא מעניין כרגע אף אחד, כי כרגע אני גרה במשמר העמק, בגלל המצב. וזהו, אני נשואה, אימא לילדה שחגגה אתמול חודשיים. וזהו, כרגע הילדה שלי, האור בחיים שלי, אימא שנותן לי את הרצון והיכולת להמשיך בדרך. ביום שישי הזה, בשישי לאוקטובר, היה אמור להיות ביום שבת חג המשק. ובדרך כלל ביום שישי אנחנו אוכלים ארוחה משפחתית. בגלל שהיה חג המשק, אז גם אח שלי מבאר יעקב בא עם אשתו והילדים לישון אצלנו, כי הם תכננו לבוא לחג המשק. ואח שלי שבקיבוץ ואח שלי מתל אביב גם באו. כולם היו בבית. את ארוחת ערב התחלנו קצת באיחור, כי אני ואימא שלי והאחיינית שלי היינו בחזרות להצגה. וזהו, התחלנו את ארוחת ערב באיחור קצת, אבל היה רגיל מאוד. אכלנו, נשארנו קצת אצל ההורים, כמו תמיד, וחזרנו הביתה. שוב חזרנו הביתה, הכל רגיל וזה, הלכנו לישון. אני ובעלי וגיסתי ישנה אצלנו בבית. ואז לקראת 6:30 פתאום מתחיל צבע אדום. ועכשיו אני ובעלי ישנים בממד, אז בסדר, צבע אדום, נשארים בממד. וכאילו אמרתי, אני לא אעיר את גיסתי, כי זה בדרך כלל צבע אדום ונגמר. ואנחנו רואים שזה לא מפסיק. אז קראנו לה מהר שתבוא תהיה איתנו בממד. ושוב, לא מארגנים כלום, כי אנחנו בממד מחכים לצאת. ועכשיו, רק אני הייתי מחוברת לקבוצה של הקיבוץ, כי גיסתי לא מהקיבוץ הזה לה, וכן עוד לא נכנס לקבוצות. אז אני מקבלת כל ההודעות. כאילו, ככל שהזמן עובר, ואני מתחילה להבין מה קורה, ואני יודעת ששניהם לחוצים, כי בלי הילדים שלה, כי הם היו אצל ההורים שלי, והוא לחוץ עליי, כי עוד פרט, הייתי בהיריון באותו שלב, בחודש שביעי, שזה גם לא משהו שאמור לקרות. כאילו, ההיריון כן, אבל המלחמה לא תכננו. אז כולם היו לחוצים. וגם אני הייתי לחוצה, אבל נכנסנו באמת וסגרנו את הדלת. ואני מקבלת הודעות מאנשים שנכנסים להם לבתים, ואני מקבלת הודעות שהמצב יותר מסלים, ואת כל הדברים שקורים, ואני שומרת את זה אצלי, כי אני לא יכולה להגיד להם, כי אז פשוט הם ילחצו הרבה יותר ממה שהם לחוצים, ואין לי סיבה שזה יקרה. אני ניסיתי לשמור על רוגע. ואז באיזשהו שלב גם הבנתי שנכנסו לבית של אח שלי. ואז זה עוד יותר, כאילו עוד יותר מלחיץ אותי, אבל שוב, אין לי מה להגיד להם, כי זה לא יעזור לאף אחד. ואז לאט לאט הם ראו שקראתי כנראה משהו לא טוב, ואז כאילו לא הייתה לי ברירה וסיפרתי להם. כאילו, הכל בסדר עם אח שלי והמשפחה שלו. כאילו, הרסו להם את הבית, אבל הם בסדר. לא הגיעו אליהם. וזהו, ושוב, והשעות עוברות. ואני לא יודעת להסביר את זה. היינו שם 20 שעות, אבל זה לא הרגיש 20 שעות. וכאילו, פתאום מסתכלים על השעון וכבר עברו עוד 5 שעות, וכבר עברו עוד... זה כאילו... הזמן עבר, כי היינו כולנו בסטרס, וכאילו הזמן איכשהו עבר. ואז גם באיזשהו שלב, אני אין לי מושג שעות, אני לא אגיד סתם. באיזשהו שלב, כמובן שלא היו חיילים, ושזה היה עוד יותר מדאיג שכל מה שקורה, ושומעים על כל הדברים שקורים ושאין חיילים.
ואז באיזשהו שלב שהגיעו כבר חיילים, אז הם עברו בית בית לבדוק מי בבית. ואז הגיעו אלינו, דפקו בדלת, בעלי הלך, כאילו שלחו לנו הודעות שמגיעים חיילים, ואז הם דפקו בדלת, בעלי הלך להגיד, לעשות, אני וגיסתי נשארנו בממד. וזהו, הוא הלך, ואז הם אמרו, בסדר, אתם נשארים. כאילו, בדקו שהכל בסדר, אבל אנחנו נשארים עד שיבואו לפנות אותנו. אוקיי, בסדר, ואז גם קצת לפני, בעלי כבר הביא לנו תיקים לממד. אני, המזל שלי שהבגדים שלי היו בממד, אז יכלתי כבר לארגן תיק. ושוב, אני אף פעם לא מתפנה בכל... בצוק איתן וכל הדברים שהיו לפני, עופרת בצוקה, אני לא מתפנה כי אני מרגישה הכי בטוח בבית. אבל פה הבנו שאף אחד לא שואל, וכולם מתפנים. אז בעלי הביא לנו תיקים, הרצתי מהר בגדים, וכאילו את הדברים שחשבתי שאני צריכה, וזהו, הרזנו. ואז לקח זמן עד שהגיעו החיילים לפנות אותנו. והחיילים הראשונים שהגיעו אלינו, אני אחזור רגע אחורה, כי עכשיו שכחתי שלא סיפרתי כמה פרטים. אמרתי שסביונית הייתה אצלי גיסתי, ובגלל שכל המצב שקרה, והיא לא הייתה עם הילדים שלה ולא עם אח שלי, עם בעלה, אז כל הזמן, וגם יש עוד בית בקיבוץ שזה ההורים שלי, ויש עוד בית שזה אח שלי. ואנחנו כל הזמן דאגנו להיות שלושת הבתים בקשר של הודעות וואטסאפים. ואח שלי כל איזה כמה דקות שלח לסביונית הודעה, כדי, כאילו הם רצו לתקשר אחד עם השני. ואז גם היה איזשהו שלב שנפלה הרשת, ולא היה יותר הודעות. ואז אני ראיתי כמה סביונית לחוצה, ואני הבנתי שצריך לעשות משהו. ואז אני לא יודעת אם אני חשבתי על זה לבד, או שראיתי את זה, ראיתי אחר כך שרשמו, עברתי אתמול במקרה על כל ההודעות, ראיתי שרשמו את זה בהודעות של הקיבוץ. אז אני לא יודעת אם אני חשבתי לבד, או שאמרו בקיבוץ, אבל פשוט כתבנו בהודעות רגילות. ואז כאילו היה לכולם קשר עם כולם, וזה בסדר. ואז הבנו מההודעות שכשבאו אלינו חיילים לבדוק שאנחנו בסדר, לבית של ההורים שלי לא הגיעו. אבל ידענו שהם בסדר, אבל ידענו שהחיילים לא הגיעו. אז איך שהגיעו אלינו, אחרי כמה שעות שהגיעו אלינו לפינוי, שהפינוי הגיע 20 שעות אחרי, החיילים שהגיעו אלינו, אמרנו להם, הם אמרו לנו, טוב, מפה הולכים ל... אנחנו מביאים אתכם לנקודת איסוף, אמרנו להם, אין בעיה, אבל אנחנו לא זזים מפה עד שלא עוברים בבית של ההורים שלי ולוקחים גם אותם. ואז הם מתחילים להתווכח איתנו. אי אפשר, זה לא בגזרה שלנו, זה לא ב... כאילו, הם היו מאוד נחמדים, אבל אמרו, זה לא בגזרה שלנו, אי אפשר. אמרתי להם, בסדר, אני מבינה אתכם, אבל אנחנו נלך להורים שלי. קיצור, זה היה ויכוח מאוד קצר, והם הבינו... שוב, הייתי בהיריון, אני לא מאמינה שהם רוצים להתווכח עם אישה בהיריון, בטח לא עם אימא לחוצה שהייתה לידי. אז הם הבינו, אז חייל אחד פשוט בא איתנו, והשאר נשארו שם. עכשיו, לפני שאנחנו להורים שלי, עברנו בבית של השכנות שלי, שכאילו, לאסוף גם אותם. אז אנחנו כבר הגענו את הדברים לפני, ואיך שהגענו אליהם, הם עם תינוק, והם לא הספיקו לארגן את הדברים. אז הגענו אליהם, ואז היינו צריכים לחכות אצלם שהם יארגנו את הדברים. ואז כאילו כל הזמן לחצי החיילים, אז כאילו בואו נלך עכשיו, בואו זה. בקיצור, הם הסכימו, הם הלכו איתי. חן נשאר עם השכנות שלי, כי הוא לא רצה שהם יישארו לבד. הוא נשאר שם, ואני הלכתי עם סביונית להורים שלי. היה מפגש, כאילו, המפגש הכי מרגש, שפתאום האמא רואה את הילדים שלה ושהכל בסדר ואת בעלה. והיה מפגש מאוד מרגש.
וגם תוך כדי שהחיילים היו יוצאנו, כבר הודענו להורים שלי ולאח שלי שיתחילו להתארגן, אז לא היה צריך לחכות הרבה בבית שלהם. ואז זקחו אותנו לנקודת כינוס. ועכשיו, אותנו פינו ראשונים, מכאילו האוטובוס שהיה צריך להתפנות. אז כמובן, שחיכינו בחנייה. ויש ממד אחד, ויש הרבה אנשים, ועדיין יש מלא רקטות ומלא דברים. אז כאילו, חיכינו פשוט בממד עד שכולם יגיעו. אין לי מושג גם הזמן זה לקח. ואז לאט לאט עוד ועוד אנשים הגיעו. ואני כל הזמן שאני בממד אני לחוצה, כי בעלי עוד לא הגיע. ואין לי מושג מה קרה. אני מניחה שהכל בסדר, כי אם אני לא יודעת משהו, אז הכל בסדר, וגם יש איתם חיילים וזה, אבל זה עדיין מלחיץ אותי, כי בעלי לא איתי. אני במצב שאני צריכה שבעלי יהיה איתי. אמנם ההורים שלי היו איתי ואח שלי היה איתי, אבל אני רוצה את בעלי. ואז אחרי כמה זמן הם הגיעו, ואז כאילו באמת הרגשתי יותר, יותר בטוח. ועלינו לאוטובוס. אני כאילו מספרת את זה, כאילו זה היה מאוד קצר. הכל היה מלא שעות. 20 ומשהו שעות הכל לקח. וגם כל התקופה שהיינו בממד לפני שפינו אותנו, לא היה לנו מים ולא היה לנו אוכל, כי לא נכנסנו בכלל בידיעה שאנחנו הולכים להישאר שם. ואני בהיריון, ואני לא יכולה לא לאכול ולא לשתות. וגיסתי שהייתה איתי היא אחות. ואז כאילו היא עוד יותר, היא גם מבינה שאני לא יכולה להיות. ואז בצחוק, כאילו, שאלתי אותה אם היא יודעת לבצע לידת חירום. עכשיו, בן אדם שבסטרס זה לא... זה לא שאלה לשאול, אבל היא אמרה לי שהיא יודעת, אז אני הייתי יותר רגועה, אולי היא הייתה פחות רגועה. וגם באיזשהו שלב גם בעלי הלך למטבח והביא, זה שעוד בתחילת האירוע שעוד לא הבנו בכלל את גודל האירוע, בעלי הלך והביא סכין מטבח גדולה, ועמד ליד הדלת שהממד עם סכין, כאילו, וזה עוד היה, עוד צחקנו, וזה אפילו הסרטנו, עשינו איזה וידאו וזה, שעוד לא הבנו את גודל האירוע. ולאט לאט שחלנו להבין גודל האירוע, כבר שום דבר לא היה מצחיק, ושום דבר לא... לא... כאילו, קיצור, נכנסנו לסטרס כולם, נכנסנו לדריכות פשוט. וזהו, ואז שהלכנו להורים שלי, אני שהלכתי, לא, באמת לא ראיתי כלום. כאילו ש... זאתו, בדיעבד אומרים לי אנשים שכאילו ראו כל מיני דברים מחרידים תוך כדי, כי הקיבוץ היה מצב מלחמה. אז כאילו, ראו דברים מחרידים, אני לא אספר מה ראו, כי לא צריך לשמוע על זה, אבל אני כאילו באמת הייתי מאוד מכוונת. אני הלכתי, אני כאילו הייתי דרוכה ללכת להורים שלי כדי להוציא אותם מהבית. ואז גם שפינו אותנו, שאמרתי שהיו קסאמים, בהתחלה פינו אותנו, אמרו לנו להיכנס לאחד הבתים שהיו שם, בשכונה, שהיה פתוח. שבדיעבד, כי הרי לא ידענו בכלל מה קרה עם האנשים בקיבוץ, בדיעבד הבנו שזה אחד הבתים שאחד האנשים שם נפגעו. כאילו, הבנו את זה רק אחרי. ואז עלינו לאוטובוס, ואז פינו אותנו למשמר הנגב. ושוב, היה שם, ראינו מלא אנשים בקיבוץ, כאילו נפגשנו עם מלא אנשים, שזה היה כאילו מאוד מרגיש, פתאום לראות, אחרי כל מה שקרה, פתאום לראות אנשים, ואז את גם שומעת מה קרה לאנשים אחרים, וזה היה מאוד קשה. וזהו, ומשם פינו אותנו באוטובוס למשמר העמק, איפה שאנחנו עכשיו. אני ובעלי, זה היה נראה לנו רחוק מדי משמר העמק, ולא היינו כאילו במצב, וגם עם ההיריון, ולא ידעתי מה קורה. אז שאלנו אם יכולים להוריד אותנו
באיזו תחנה ליד רחובות, ואימא שלו גרה שם, אז הם באו לקחת אותנו מהתחנה, הורידו אותנו שם, באו לקחת אותנו מהתחנה, וישנו אצל אימא שלו. וזהו, ואז יום אחרי כבר נסענו לבת דודה שלי בפתח תקווה. ואז אני לא זוכרת אם זה היה יום, יומיים, כמה זמן זה היה, עברנו לבית באור יהודה. ואני מאוד רציתי להישאר במרכז, כי רציתי, בגלל ההיריון, רציתי להיות קרובה ל... שיהיה לי מבחר של בתי חולים. כאילו לא להיות מקובעת על משהו אחד, ושיהיו לי קרובים לאיפה שאני גר. אז מצאנו בית באור יהודה, והייתי שם, וזהו, והיה קשה להיות שם. וזה מקום שלכל מקום שהולכים צריך רכב. כאילו אין, זה לא כמו קיבוץ שיש סופר מתחת לבית ויש דברים כאלה. ואני קשה לי, כי אין לי רישיון גם. ואז כל דבר הייתי צריכה שבעלי ייקח אותי. וכאילו זה היה קשה. בעלי לקח אותי לכל מקום וגם עשינו מלא בדיקות. וגם אני ביום הראשון, כאילו שכבר היינו בפתח תקווה, אז דבר ראשון שעשיתי זה הלכנו לרופא ועשינו אולטרסאונד כדי לראות שהכל בסדר עם התינוקת. וזהו, ראינו שהכל בסדר, היינו רגועים. וזהו, ואז הגענו למרכז. לא היה פשוט שם, מהבחינה הזאת שאני רחוקה מכולם ואין לי... אין לי חברים לראות, ואני כל היום בבית, וזה קשה. ואז ילדתי בסוף דצמבר, ונשארנו עוד קצת באור יהודה, ובסוף ינואר עברנו למשמר העמק, כי הרגשתי שאני צריכה שיהיו מסביבי יותר אנשים, וגם כן צריך לחזור לעבוד באיזשהו שלב, ושאני לבד בבית, הוא לא ישאיר אותי לבד בבית, הוא לא רוצה להשאיר אותי לבד בבית עם הילדה, אז פה אני עם אנשים, וגם אח שלי פה, וגם ההורים שלי עכשיו עברו לגור קרוב לפה, ואז הוא יכול לחזור לעבוד ביותר רוגע. וגם אנחנו יכולים להסתובב עם התינוקת, ולמרות שהיא לא יכולה לגדול כרגע בנחל עוז, אבל לפחות היא יודעת מה זה קיבוץ, והיא מכירה את המרחבים הפתוחים, שאני שמחה שיש לה את זה. וזהו. אני כרגע בחופשת לידה, כן חוזר לעבוד, וזהו. וטוב לנו עם... לא טוב לנו בכללי כל המצב, אבל כרגע נקודת אור שלי ושל חן, ושל המשפחה שלי, זה מיקה התינוקת שלנו, שהיא, אני באמת, כאילו זה ישמע כאילו אני משוחדת כי אני אמא שלה, אבל באמת היא, לא ראיתי דברים כאלה וראיתי הרבה תינוקות בחיי. אני מאחלת לנו כמשפחה ו... לא יודעת, בקלי שבאמת יחזור להיות משעמם כמו פעם. אני רוצה את השקט שלי, ואני רוצה שגם כשאני הייתי בהיריון, אז כאילו ידענו שאני ילד, אז תהיה בגן בקיבוץ. ושהגן בקיבוץ הוא במרחק הליכה מהבית שלי, וזה נורא קרוב, וזה נורא... אבל עכשיו אני... כי זה בכלל לא משהו שאני יכולה לחשוב עליו, עכשיו זה רק לחשוב איפה הילדה שלי תהיה, ואני לא מכירה את המטפלות שלה, ואני לא, זה כאילו, הכל מתחיל להתבלגן לי. אז אני באמת, כל מה שאני רוצה, ושיהיה שקט ושיהיה לי משעמם, וזה כל מה שאני מבקשת. אני במצב הזה, מה שהבנתי, שבאמת,
צריך להסתכל, צריך ליהנות מהדברים הקטנים, ולא צריך כל הזמן דברים גדולים, ובאמת, לשבת בבית, בספה, בסלון, זה מבחינתי כרגע פסגת העולם, שאפילו את זה אין לי. ואני כל כך מתגעגעת לזה. ואני מאחדת לי ולכן בעלי שיהיה לנו חיי נישואים טובים, שנגדל בטוב את מיקה שלנו, את מיקה אילן, שהיא קרויה על שם אילן, הרבשת של הקיבוץ, שהוא היה חבר טוב שלי ושלכן, ושל כל המשפחה שלי, ובכללי של כל הקיבוץ. והרגשתי רצון וכבוד שהיא תישא את השם שלו. הייתי הרי בחודש שביעי, בשביעי לעשירי, ואז חשבתי על זה שאני עכשיו בהיריון, ויש אנשים שקרה להם את הנורא מכל, ואני עכשיו יביא חיים חדשים. וכאילו הרגשתי בעצמי לא נעים, לא כי מישהו אמר לי חלילה, הרגשתי בעצמי לא נעים. כאילו שאני כאילו מסתובבת עכשיו עם בטן ליד, זה הרגיש לא נעים. ואז זה השתחרר לי קצת, כי באמת כולם בלי יוצא מן הכלל סמכו דווקא שאני בהיריון, ורצו, חיכו ללידה, כי רצו, סמכו שיש המשכיות ושיש משהו מעבר, וסמכו לראות שאני בסדר, וגם עכשיו, אחרי שהילדה נולדה, כולם מאוד, מאוד שמחים, ושאני מסתובבת איתה, ואנשים רואים אותה, היא נותנת להם אור, וגם הילדה שלי היא חייכנית, אז היא כאילו רואה אנשים והיא מחייכת, וזה עושה טוב לאנשים. ואני הכי רואה את זה שזה עושה טוב למשפחה שלי. גם לאחים שלי וגם להורים שלי, זה משהו חיובי, מאוד. חלום שלי שיהיה לי משום. שאני תעצבן על בעלי שהוא יושב בספה ולא עושה כלום, ומשחק בפלייסטיישן. זה החלום שלי. אני חושבת שזה, כמו שזה עשה טוב למשפחה שלו, זה עשה באותה מידה טוב גם לי, כי באמת אילן הוא בן אדם ש באמת אין אנשים טובים ממנו. אבל שוב, הייתי מאוד רוחה. אני הייתי במצב מלחמה. כאילו לא עניין אותי כלום, לא, זה פשוט עשיתי מה שהיה צריך.